חידון גומי, חידון גל, סבבה? שאלה ראשונה, עליו נוסעת מכונית. גלגל! יפה. שאלה שנייה, גולשים עליו בים. גלגל! יפה מאוד, כל הכבוד. עכשיו שאלה שלישית, אצבע מדורה. לא הבנתי. אצבע מה? במדורה, אתם לא יודעים? רגע, מה? גחל, גחל, מה? גיחל, גחיל, גיחל. גחל. ברור. אוקיי, תפסו מרחק. כן, כן, תעשו מרחק מאלוהים. אפשר בבקשה משהו קל, פשוט אני סוחב לחם ואין לי מקום בתיק. חומוס. אבל אין לי מקום, אז זה פתח לי, די, אני לא יכול, בבקשה לא. בבקשה לא חומוס, בבקשה. תקראו לי קצת נעליים. כאילו... קצת. תקראו. מה לעשות? קח תדביק. תרים ולך צד את העניבה. מהר. טוב, קורס עידו, הנוכחות לכם ביום עבודות של היום צופה לא היה מתאים. זה לא יכול להיות, אנחנו צופים פה ל-40,000. סליחה, למה צריך נוכחות לא רלוונטי. לא יכול להיות שצריך להיות פה 40 ילד, ויש פה רק 2 ילדים. לא מתאים. טוב, קרינה, ספרי לי מה היה בפעולה האחרונה. דיברנו על הזמן תוכן, שזה חלק ממרכיבי המסע בצופים, וגם יש את הזמן מפקד וזמן משחק. איתי אבני, תפסיק. אתה צריך להירגע לך לצד. לא מתאים. כן, קרינה. להמשיך? כן. זמן משחק, זמן מפקד יש זמן צופיות וזמן תוכן וזמן משחק. אוקיי. טוב, בקשר ליום ירושלים. יום ראשון יהיה יום ירושלים. למה יום ירושלים דווקא בראשון? בקום המדינה זה היה ביום שני. אוקיי, ככה זה השבוע. אבל אנחנו בעצם שוברים פה מסורת של שנים. אין מה לעשות, זה מה ש... זה העם היהודי, זה הקשר שלי. אור, אסמה. קורס עידו מאוד נוח, עמידה חופשית. הקשב. עמידה חופשית. הקשב. עמידה חופשית. הקשב. I'm in love with the Goval. I'm in love with the Goval. קורס עידו, אני צריכה מתנדב. כשאני אומרת מתנדב,
כולם אומרים להרים את היד. עומר אהרון, בואי. ספרי לנו מה היה בפעולה היום. טוב, אז היום למדנו למה לובשים חאקי, היה נקודת מבט על הטווח שהיה בצרפת. טבע! הטווח שהיה בצרפת. על מה? הטווח שהיה בצרפת שנהרגו אנשים, ולא יודעת למה הם נהרגו, פשוט מתו, והטווח שהיה שם. צידו, שבוע הבא יש טקס יום הזיכרון, תגיעו חולצות לבנות, כמו חתום דוגם, בתוך המכנס, עניבה, הכל. ליאור בן עוז, מה אמרנו שאין כובעים בטס? תוריד את הכובע. תוריד את הכובע. נכון, אמרנו שאנחנו בטס. בלי כובע, תוריד את כל הכובע. אני רוצה לראות את השיער שלך, ליאור. תוריד את הכובע. שצריך, ליה, את מוחצת אותי! תעביר להם שהם, תעביר להם תעביר להם שידאגו. תביא לי אנשי צוות, בבקשה, יונתן. אחרת לא יהיה לי מבנה ולא ישר, וזה חבל שלא ישר, אוקיי? זה יהיה לכם יותר... תקשיבו, כבר היה הקשב, אתם לא יכולים להיכנס לפעולה. למה? איחרתם, כבר היה הקשב, לכו הביתה. אבל כבר באנו לפה. איתמר, אל תענה לי, לכו הביתה. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music's so loud, I'm swinging. וואי, אחי, תראה! מה זה? מה זה? וואי! תראה אחי, פיצו לנו את האופניים. השיסטים האלה! צופים. וואי, אנחנו נראה להם מה זה! חלאס, נמאס לי. נכנס בהם. Yeah. It's been a ride. I guess I had to go to that place to get to this one. Now some of you... טוב, ירון, אתה יכול להגיד לי לאיזה מורל אתה מתחבר? כן, אני הכי מתחבר בשכונת העוגנים, כי אני חושב שבשכונת העוגנים יש מיניסט שמוביל ועומד, והוא עומד מעל גדוד וכולם מסתכלים עליו כדמות לחיקוי, והוא תמיד מוביל, והחניכים מסתכלים, לא מפסיקים להסתכל עליו בכל אורך המורל, מדהים. מדהים, הוא גם לובש מדהים וזה מייחד את הצופים ואני אוהב לכם קצת השכל וחרפה יולו! טוב, ליה, איזה קשר את מכירה? ליה, את יכולה בבקשה להגביר את הקול? כן, אני יודעת... טוב, עמית, בואי תביא לי מידה אחת מידות הצופה שאת מכירה. הצופה לא נופל ברחוב. עוד? להגיד לך עוד? אני יכולה להגיד לך עוד. לא, זה עוד? בסדר. לא, שאלה הבאה. את לא רוצה שאני אגיד לך עוד? לא. אוקיי. טוב.
טוב, את יכולה להגיד לי סוגי מדורות שאת מכירה? האמת שבדיוק בפעולה הזאת הייתי בחול, ואז יצא שבגלל חול אז לא יכולתי ללמוד. אז כאילו, את המדורות אני לא יודעת כי חול, ואז בגלל שחול אז לא הצלחתי ללמוד כי חול, ורק עכשיו אני בשיחת הבטחה, אני לא יודעת להגיד לך בשיחת הבטחה כי על חול, פשוט עכשיו חזרתי מחול. אבל אני יכולה להגיד לך על מדורות אם את רוצה להגיד לך עוד. אבל אני יכולה להגיד לך עוד מידות הצופה. את רוצה עוד? כאילו להגיד לך עוד. אוקיי. להגיד לך עוד? כן. אוקיי, הצופה חסכן, הצופה אינו נופל ברוחו, הצופה רע לכל... אוי. רגע, ברח לי. רגע, שנייה, חכי שנייה. שנייה זה... רגע... אינו נופל ברוחו. לא, רגע... שנייה זה יפור לי. שנייה, חכי שנייה. רגע... טוב, לא חשוב. עוד? טוב, ארז, ספר לנו על היסטוריית השבט ומה עם דברות הצופה. טוב. יואו, איזה חופר, הוא אכל לי את הראש. למישהו יש אקמול? טוב, אתה בג'ונגל, אתה רואה היפופוטם פצוע ואתה לבד. אתה חושב שאתה יודע איך לטפל בו? בטח, אם יש ברשותי מצפן ומפה, אני אנווט לכיוון הציוויליזציה ואקרא לעזרה. אין לך. טוב, אז אם יש ברשותי טלפון לוויני, אז אני אתקשר למישהו שיבוא. אין לך. טוב, אז אם אני עם חכי, אז אני אוריד אותו ואז אני אכסה את הפצע. אתה לא יכול להחליף חצי חכי. אז אני אעשה כתובת אש, ואני אבנה טלפון מקוקוסים, ואני אקרא למלא אנשים, ויהיה סוף טוב, אני מבטיח לך. חלאס, זה יודע הכל. טוב, אורי, בואי תגידי לי מי הקים את תנועת הצופים. הרברט סמואל. טוב, עומר, זאת השיחת הבטחה שלך? למדת? לא. אני המלך וזו לא הרמה שלי בכלל. טוב, אתה יודע שזה תנאי המשך, לא אכפת לך לא לעשות את השיחה? I don't give a fuck, I don't give a fuck, I don't give a fuck, bitch. אתה נצפה, שחר, את עוברת את זה. את לא שוברת את המסורת. עברנו על זה היום ממש טוב, וגם אתמול בארוחת שישי, ואת מדהימה, את מדהימה. יאללה. לא שומעים מסורת. מדהימה, אל תחזבי. שחר, בואו! נכון. טוב, שחף, זאת השיחת הבטחה שלך. בואי תגידי לי כמה הנהגות יש בארץ. אוקיי, יש 12 הנהגות, סבבה? יש שרון צפון, שרון דרום, יש הנהגת צפון, יש הנהגת חיפה, יש הנהגת רמת גן, יש הנהגת דן, שזה הנהגת שלנו. אוקיי, רק ביקשתי את המספר. אוקיי. טוב, בן, בוא תגיד לי בבקשה את המורל שאתה הכי מתחבר אליו בשבט אביב. לשיר לכם? כן. אין בעיה. אוקיי. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos, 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 sóguele. Vamos, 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 sóguele. Vamos. טוב, זיו, ספרי לי קצת על המסע בצופים. הוא מורכב מכמה מרכיבים. יש זמן צופיות. יש גם זמן תוכן. יש נקודת מבט גם. טוב, זיו, זה בסדר, גם התסרוקת שלך עברת. יו, אני ממש הגעתי לרגע הזה בחיים הצופים שלי סוף סוף. כבר 15 שנה אני מחכה לזה. בוא נחזור על זה שנייה. מה? לעשות בכל מה שבכולתי. אוקיי, סבבה, אני יודעת, אני מוכנה, אני אצליח. אני לא אבייש את המשפחה. לרוץ איתך כמו ילד בשדות, כמו ילד בשדות. איפה זיו? איפה זיו? איפה? איפה? טוב, שחף, יש לך פה את נוסח הבטחה, בואי אני תקריא מבטיח הבטחה שלמה. לעשות כל מה שביכולתי למען עמי ארץ ומולדתי. לעזור זאת בכל עת ולקיים את חוקות הצופה. יחי בודן פאוור! הלו, עידן. אני לא באה לפעולה מחר, כי אחותי מתגייסת. ביי. טוב, עכשיו אני. עומר, אני לא באה לפעולה, כי כאילו,
אז אני לא באה, ביי. איך יופי, ידעת את זה? חבל על הזמן. אני עכשיו. הלו, כרמל. תקשיבי, יש מסיבה לכלב של אח של סבא שלי. מסיבת שבועות של בן פרודקשן, אני לא יכולה להגיע. כולם באים! עכשיו אני. הלו, נועה. אני לא במחר לפעולה, כי יש מסיבת הזנת לכלב שלי. ואנחנו שכבה כזאת מגניבה, ואני לא יכולה לפספס את זה. מלא זמן הצטלמנו עם ההצדעה הצופית, ואני חייב לעלות תמונה. אז לא, אני לא באה. גדול. טוב, עכשיו אני לא אתקשר, אני אשלח הודעה. הודעה? כן, זה טוב. עומר ואילן, היי. אני לא אבוא לפעולה מכיוון שהוריי קבעו נסיעה לאילת, ובגין העובדה הזאת לא התאפשר לי להגיע. שלחתי. וואי, יואו, הם ביום, טוב, עכשיו אני תהיו בשקט. צריך שקט. הלו, עידן, אני לא באה לפעולה מחר, כי לאחותי יש מסיבת גיוס. ביי. מדהים, נכון. חבר'ה, יום שלישי הגיע. בואו נוציא את תירוץ כל של המדריכים. אין לי כוח להתנדבות הזאת. יאללה. טוב, מי יש ואני? יאללה. טוב, שלום ועידן. מי התקשר? אמר לעידן. עידן, תקנה את זה? עידן. הלו, עידן? אל תשאלי, התפרק לי הקוקו ויש לי קשרים. לא יכול להגיע. בסדר, ביי. וואי, טוב, עכשיו אני. טוב, בסדר, נו. הלו, עומר, שכחתי את הח"כי שלי אצל אחותי והיא בצבא. אז ביי. טוב. טוב, עכשיו אני. הלו, נועם, אני לא מגיעה לפעולה כי... סיבות אישיות. כי יש לי סיבות אישיות, ביי. אף פעם אני לא עושה לי. טוב. וואי, בדוק יקנה. אני עכשיו, יאללה, אני. הלו, נועה, אני לא באה להתנדבות כי יש לי רופא 10 דקות וזה, אבל אני לא באה. טוב? ביי, תודה. ירדן יובי, ירדן, תבואי איתי לנשף.